הדף היומי, תלמוד עשר ספירות. אנחנו נמצאים, לומדים היום עמודים כ"ו כ"ז. לומדים היום שני עמודים, מכיוון שבדף כ"ז יש לנו רק רבע עמוד שם, ולכן צירפנו את זה יחד. אז אנחנו נמצאים באות למד ג'. השיעור היום הוא אחד המקומות היחידים שנותנים לנו אפשרות לראות צורת של תפיסה רוחנית, כי זה מדבר בדיוק על הנקודה הגשמית. הנקודה הגשמית שמוגדרת בגדרים של זמן ומקום מחייבת אותנו להבין מהו זמן ומקום מבחינה רוחנית. אמר לנו בעל הסולם בתחילת הלימוד שכל התפיסה שלנו שיכולה להוות טעות היא מכיוון שאנחנו לומדים בגדרים של זמן ומקום מהיעדר ותמורה, כאשר זמן ומקום הם אלו שמגדירים את בחינת הגשמיות. ועל כן דווקא הלימוד של זמן ומקום רוחניים הם אלה שיכולים להעביר לנו את העיוות הזה בתפיסה של זמן ומקום ולתת לנו את התפיסה הרוחנית. לכן יש חשיבות מאוד מאוד גדולה להבין את הרעיון של זמן ומקום. מראש אני אומר, היות והמחשבה שלנו ניזונת דרך החושים הגשמיים, אז התפיסה הזאת היא מאוד מאוד קשה. הכרתית היא אולי אפשרית, אבל תחושתית, הרגשית היא מאוד מאוד קשה. אבל אנחנו צריכים להשתדל מה שיותר לתפוס את הדברים מבחינה הכרתית, מבחינת השכל, ולאחר מכן, לאט לאט, עם הלימוד של שאר הדברים, לנסות להשליך את ההבנה הזאת כל פעם לעוד נקודה ועוד נקודה, עד שזה יצטרף אצלנו כחוויה של העולם הרוחני. כי זה נותן לנו עכשיו מהי התפיסה הרוחנית. בואו נראה בפנים. תנועה רוחנית, אומר לנו בכותרת של אות למד ג' בתחילת פרק ת', פירושה התחדשות של שינוי צורה. אז ראשית אנחנו רוצים ללמוד מה זה תנועה רוחנית. עוד נשאר, אומר לבאר, דבר הזמן והתנועה שאנו נתקלים בהם כמעט בכל מילה בחוכמה הזאת. כי הרי אנחנו רואים דרך של סיבה ותוצאה, סיבה ומסובב, יש תנועה ממצב של רצון אחד לרצון אחר. אם כך, מהי התנועה הזאת? אכן תדע, אומר, שהתנועה הרוחנית איננה כתנועה המוחשית ממקום למקום, אלא הכוונה היא על התחדשות הצורה. מה זה התחדשות הצורה? דיינו, אם הייתה צורה מסוימת ויש צורה אחרת, זה נקרא תנועה. זה יכול להיות באותו זמן, זה לא משנה, לא משנה הזמן. משנה רק אם יש כמה צורות ואני רוצה לעבור מצורה אחת לצורה אחרת, זה נקרא זמן. למשל, אם הייתי אדם כעסן מאוד ונהייתי אדם שלב, עשיתי איזושהי תנועה בנפש. זה יכול לקרות מצד הזמן הגשמי, כהרף עין, זה יכול לקחת לי גם שנים או כמה גלגולים. זה לא הזמן, לא הזמן הגשמי קובע כאן. שכל חידוש צורה אנו מכנים בשם תנועה. אז הנה יש לנו כאן הגדרה ראשונה, מהי תנועה? תנועה היא חידוש צורה. זה ההגדרה. מה יהיה זמן בקשר לתנועה? מספר של חידושי הצורה. כאשר אני רוצה למדוד את התנועה, אני מודד אותה בגדרים של זמן. והמדידה של התנועה היא נקראת זמן, כאשר מספר השינויים זה יהיה הזמן. יוצא שלכל דבר יש זמן משלו. של תכונת הנפש, של גוף, של חיות וכן הלאה. עוד צריך לראות מהו המדידה של הזמן. האם אני מודד מעבר בין פרצופים, בין ספירות, בין עולמות, בין מדרגות של מידות, שאלה איפה אני מודד את הזמן, באיזה רמה של צפיפות של חומר. לפי רמת הצפיפות של החומר ככה השוני בזמן יהיה אחר.
אז אנחנו צריכים להבדיל בזמן הגשמי, להבדיל בין זמן גשמי לזמן רוחני. וצריכים לומר שבגשמי, העצמים, העצמים עצמם, החומר, באים בזה אחר זה. ברוחני, הם סיבה ותוצאה. אז יש להבין את הדבר באופן הבא. כאשר אנחנו אומרים אין זמן, פירושו, בלי ההגדרה הפרטית, לסיבה היוצרת את התוצאה. עוד פעם, זמן זה סיבה ותוצאה. שהסיבה היא בעבר, והתוצאה שאני חווה היא בהווה. אז זה נקרא זמן. אז כשאני מודד את הזמן, אני מודד את העצם במקום אחד, אחר כך העצם נמצא במקום אחר, הוא עשה תנועה. כמה תנועות כאלה הוא עשה כדי להגיע ממקום אחד, דהיינו מרצון אחד לרצון אחר, אז אני מודד את זה בזמן. מספר השינויים שהוא צריך לעשות כדי לעבור מרצון אחד לרצון אחר, זה הזמן. מה זה אין זמן? אנחנו אומרים אין זמן ברוחני. מה זה אין זמן? אם אני לא יכול להגדיר את המקום הזה של המקום הפרטי שאותו הוא עבר, אז אני לא יכול להגיד שיש זמן. למשל, אתן לכם דוגמה. אם אני אומר שעשיתי צעד, שהצעד היה חצי מטר, אז למה אני לא אומר שעשיתי, נגיד, 50 צעדים? כי עשיתי 50 סנטימטר. אז אני אגיד, כל סנטימטר זה צעד. אבל לא דרכתי באף אחד מהבחינות של הסנטימטרים האלו, אלא צעדתי ועשיתי פסיעה עד המקום הזה של הצעד הבא. זאת אומרת, המדידה שלי, לפי בחינת המלכות, מה שמגדיר לי באופן פרטי את המקום הזה של התנועה. זאת אומרת, אם לא מוגדרת לי הסיבה המסוימת הזאת, או הרצון המסוים הזה שעברתי מאחד לשני, אז הוא לא יכול להיות להיחשב כזמן. למשל, בטעמים. או יותר טוב, ניקח מה שכן כבר למדנו, לא טעמים נקודות, אלא מה שכן למדנו. למשל, באינסוף. אם אנחנו אומרים שכל הבחינות באו בבת אחת, אז אף בחינה לא מוגדרת בפני עצמה באינסוף. אז באינסוף מה אני אומר? שאין זמן. אלא הכל בא בבת אחת. אין זמן בכלל. ברוחני אני יכול להגיד, כשכל אחד מהסיבות עומדות בפני עצמם, אבל זה אחרי הצמצום, אז אני יכול להגיד שיש זמן רוחני, אבל אין זמן גשמי. למה? כי זה לא נבדל למשהו פרטי כמו הזמן הגשמי בתפיסת החושים, אבל זמן רוחני יש. אבל באינסוף אפילו זמן רוחני אין. למה? כי המעבר הזה, למרות שיש דלת בחינות, זה כמו שיש סנטימטרים, אבל כל אחד לא מובחן בפני עצמו. כך שאם הבחינה לא מובחנת כמלכות פרטית בפני עצמה, אז אני לא יכול לבחון אותה כיחידת זמן. ולכן אני לא אמדוד אותה כזמן. לכן אנחנו צריכים לומר שכאשר הסיבה והתוצאה קיימים יחד, אז אין זמן. בחינה א' באינסוף היא סיבה לבחינה ד', אז לכאורה יש זמן גם באינסוף, אבל היא לא קיימת בנפרד. ומלכות אינסוף יצאה בבת אחת. זה נקרא תכף. מה זה תכף? בלי הפרש זמן. עוד דוגמה. מי שלמד, הטעמים יצאו בבת אחת. יש בטעמים, בחינה א', ב', ג', ד' שבמסך, אבל הם יצאו בבת אחת. אז מה זה בבת אחת? אין זמן. ד' היא תוצאה של כולם. ולכן במצב הזה אין זמן. למה? כי הטעמים יצאו בבת אחת. הם לא יצאו במכונות פרטיות, אין מלכות פרטית לכל בחינה ובחינה. זמן רוחני מכריח שכל אחד מא', ב', ג', ד', יקבלו ישות פרטית, מלכות פרטית. לכן כל מה שבא מלמעלה למטה הוא חסר זמן ובא תכף. מה שבא מלמטה למעלה בא בזמן רוחני. אצל הבורא אין זמן בכלל, אצל המעציל אין זמן בכלל, כי הכל אצלו בא בבת אחת. אצל התחתון, מכיוון שהוא כבר רואה וחש בסיבות ובתוצאות, וכל אחד מהסיבות ובתוצאות מוגדרת בבחינה פרטית, אז יש אצלו זמן. אבל איזה זמן? רוחני. זה יכול להיות שבזמן הגשמי שאנחנו רואים אותו, זה בא בבת אחת מצד הזמן הגשמי, אבל הוא כבר כן חש
בכמה מדרגות של סיבה ותוצאות בתוכה. ולכן אנחנו צריכים להבדיל בין אין זמן בכלל, ליש זמן רוחני, ויש זמן גשמי. אז בזמן הגשמי, זה הכי, זה מה שאנחנו חווים. זמן רוחני, אין זמן גשמי, יש זמן רוחני. אין זמן בכלל, זה אין אפילו זמן רוחני. שזה נקרא תכף. שזה בא, מה שבא מהעליון לתחתון, בלי שאנחנו יכולים להבחין, לא אנחנו מצד הגשמי. אין הבחנה של מלכויות פרטיות בדרך. אז אומר, שכל חידוש צורה, אנו מכנים בשם תנועה. כי אותו החידוש דהיינו שינוי הצורה שנתחדשה ברוחני, ומשונה מצורה הכללית הקודמתו, שבאותו הרוחני הרי נבחנת שנתחלקה ונתרחקה מהרוחני ההוא. זאת אומרת, אם הייתה לי צורה חדשה, אז היא נתרחקה מהצורה הקודמת. ושינוי צורה זה ריחוק. ויצא בשם, הוא שליטה לפי עצמה. אז יצא בשם ושליטה לפי עצמה. רוצה לומר שכל מסך, כל קבלת מסך עצמאי מהווה שינוי ושליטה, שינוי צורה, שליטה עצמאית. אם כך, כיצד נמדוד את הזמן? לפי העצמאות שיש לה נמדדים ליחידות הזמן, שיחידות הזמן זה הישויות שיוצרות את הפרטים. אם אין להם מסך עצמאי, אני לא מודד אותם זמן. למשל לוולד, לתינוק, ממתי אני מודד את הזמן שלו? מאז שהוא נולד. יש סוגיה מעניינת בעניין ההפלות. האם האם במצב, אם למשל לשני אנשים במדבר, האם מותר להעדיף להרוג אחד על פני האחר? מה התשובה? לא. זה חיים וזה חיים. אומרים לי, אני ארוג אותך אם אתה לא תהרוג אותו. מותר לך להרוג אותו? לא. אבל אם למשל יש אישה הרע, והיא בסכנה, האם מותר להרוג אותה כדי להציל את התינוק? לומר שצריך להרוג אותה כדי להציל את התינוק, מותר? או נאמר שהיא נפטרה, האם מתאבלים על העובר? אם יש לו חיים, למה לא מתאבלים עליו? אם אין לו חיים, למה לא מותר להרוג אותו? או להפיל אותו? זו סוגיה מאוד מעניינת. צריכים להבין שזה לא פשוט שאומרים, לעובר יש חיים. איזה סוג של חיים יש לו? יש לו חיים עצמאים? אני מתחיל למדוד לו את הזמן שלו? או שאני לא מודד לו את הזמן שלו? אז יש חשיבות גדולה שאנחנו רואים למשל שאת האם, את הוולד, את העובר, מתחילים למנות את חייו מהרגע שהוא נולד. למה לא מונים את זמן העובר שלו? כי אין לו חיים עצמאים, אין לו מסך עצמאי. כמו שנלמד בעזרת השם בחלק י' א', מהרגע שהוא נולד, יש לו מסך עצמאי. מסך דשורש לא נחשב למסך עצמאי. רק מסך מבחינה א' ומעלה. ואז רק מזמן החיים העצמאיים שלו אפשר להתחיל למדוד אותו. יוצא שאם דבר לא נולד לבחינה עצמית, אין לו מסך עצמי, אי אפשר להתחיל למדוד את הזמן אצלו. אז אם אין לו מלכות עצמאית, אם אין לו יחידת זמן עצמאית, אני לא יכול למדוד אותו. אני לא יכול למדוד שם זמן. אז במלכות אין סוף למשל, אני לא יכול למדוד, זה היה כמו עובר. בעובר אני לא יכול למדוד את הזמנים העצמאיים של כל בחינה ובחינה שם. אלא אני מודד את זה על חשבון ההם. ועל חשבון ההם, שם נמדדים הזמנים. לכן אומר, הרי היא נבחנת שנתחלקה ונתרחקה מרוחני ההוא, ויצא בשם ושליטה לפי עצמה, שבזה היא דומה לגמרי למות גשמית, אשר נפרדה ממנה איזה חלק. הוא מתנענע והולך לו למקום, ממקום למקום. זאת אומרת, שברגע שעצם רוחני עבר מרצון לרצון, ממקום למקום, אבל בכל אחד מהמקומות, יש לו הבחנה של מסך פרטי, אז אני בעצם מודד בין מסכים. כי המסך נותן שליטה עצמית. כי רק שם אני יכול למדוד זמן. ולפרח מכונה החידוש צורה בשם תנועה. אז מה יהיה זמן ומה יהיה תנועה? אז תנועה אנחנו מגדירים, תנועה
זה מעבר מצורה אחת לצורה אחרת, חידוש צורה. מה אני אגדיר זמן? מספר התנועות, מספר חידושי הצורה. אז עוד פעם אני חוזר על הדוגמה שנתנו בתחילה, אם נתתי צעד של חצי מטר, אני לא אומר שהלכתי 50 צעדים. למה? כי אין לי הבחנה פרטית של דריכת כף הרגל בכל אחת 100 סנטימטרים שקבעו לי את ה-50 סנטימטר. למה? אין לו מלכות פרטית. אין לו מלכות פרטית? לא נמדד כדבר פרטי. אני מודד את זה כצעד אחד. למה שאני לא אגיד שזה 50 צעדים קטנים של סנטימטר? כי אין הבחנה של צעדים פרטיים. אין הבחנה של פרטיות בכל צעד וצעד, בכל סנטימטר וסנטימטר, זה נמדד כיחידה שלמה. אז כשאני בא ואני אומר, אין זמן בכלל באינסוף, למה הכוונה? אין הבחנה פרטית של כל אחת מהספירות באינסוף. אבל אם הייתה הבחנה פרטית, אז היה זמן גם באינסוף. לעומת זאת, לאחר הצמצום, אני כן אראה זמן רוחני. למה? כי יש הבחנה בין הבחינות. בטעמים, אני קורא, אומר, קרה תכף. כי בא מהמעציל תכף, לא היה אצל המעציל הבחנה בין המציאות של הוא אמר ויהי, מיד נהיה. אצל הבורא אין הבחנה בזמן, בבריאה, אצל הנברא. שבא להבחין בזה, אז הוא מתחיל לראות הבחנה. ובכל מקום כך יהיה. בעניין הנפשי, למשל, ברגע שאני בא לחשוב על דבר, בעניין ההכרתי שלי, אז אני יכול לחשוב על הכל, בעניין ההשקפה, אני לא צריך זמן. אני לא צריך זמן בהשקפה. אני יכול לראות את התוצאה. אבל יש הרבה דברים בדרך, יש הרבה צעדים. כשאני בא לצעוד ממטה למעלה, להשיג את הדבר, וההשגה היא מצד הגוף, אז בהשגה אני צריך זמן. למה? מכיוון שהתחתון תופס דרך זמן. דרך מספר חידושי צורה שהוא צריך לעבור. אבל העליון לא צריך את הזמן הזה. המחשבה, המעציל, לא צריך את הזמן הזה. מי שצריך את הזמן הזה זה התחתון. לכן יש הבדל גדול בין ההשקפה למשל לבין עבודת נפש. ההשקפה, התיאוריה יכולה להיות נרחבת ומדלגת על הרבה מאוד פרטים, ולכן המחשבה המופשטת יכולה להיות קצרה ומדויקת. היא לא חייבת לקחת את כל הפרטים, חשבון את כל הפרטים בדרך, למרות שכל הפרטים מוכלים בה. כשאתה הולך לצעוד, אתה צריך את כל הפרטים. אז פה הגדרנו בינתיים מה זה תנועה רוחנית. דיברנו גם על עניין הזמן, גם מה זה אין זמן, וזה יעזור לנו לראות את אות למדלת, שבה אומר בכותרת, זמן הרוחני פירושו מספר מסוים של חידושי שינוי יצורות. המסובבים זה מזה, קודם ואחר כך, המסובבים זה מזה. קודם ואחר כך, פירושם סיבה ומסובב. אז מה זה זמן? מספר חידושי צורה. עוד למדלת. ודבר הזמן בהגדרתו הרוחני, תבין כי כל עיקר מושג הזמן אצלנו, אינו אלא הרגש של תנועות. והיות וההרגש שלנו, הוא בא דרך החושים, שהחושים יוצרים הפרדה, אז גם ההרגש של התנועה הוא הרגש של נפרדות, ולכן גם הזמן אצלנו הוא זמן שמפריד, כי הוא בא על פי הרגש התנועה. כי מוח המדמה שבאדם מצייר ומרקם מספר מסוים של תנועות שהרגיש בהן בזו אחר זו, ומעתיקם בדמיון זמן מסוים. נדמה לי שככה עבר זמן, אבל למשל, אם אני מתרגש מאוד ממשהו, אומר, צ'יק צ'ק עבר הזמן. מה זה צ'יק צ'ק עבר הזמן? לא הרגשתי בחידושי הצורה שאני רואה את עצמי קודם במצב אחד, פתאום אני רואה את עצמי במצב אחר לגמרי. לא הרגשתי מספר חידושי הצורה, זאת אומרת שהיה דבר עליון שפעל עליי, שלא הרגשתי שאני צריך לעשות איזושהי תנועה של יגיעה מצידי, כי היה לי רגש של נוחות. באופן שאם היה אדם עם סביבתו במצב של מנוחה מוחלטת, לא היה יודע אז ממושג הזמן ולא כלום. כמו למשל, כשהוא עולה במעלית, שם זה יותר עניין של הרגש מקום. הוא לא מרגיש בכלל שקרה משהו, פתאום הוא נמצא בקומה גבוהה, נאמר בקומה עשירית. איך? לכאורה לא עבר זמן.
אבל אם הוא מרגיש את התנועה שהוא עולה במדרגות, אז עובר זמן. למה? כי הוא מרגיש את התנועה. אבל אם בכל אחת מהמעליות היה קורה משהו, טק, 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 בכל קומה, היה מרגיש את התנועה. אבל אם הוא מרגיש איזושהי רציפות, ברציפות אין הרגש של התנועה, אם אין הרגש של המקומות, של הקומות בדוגמה שלנו, הוא לא הרגיש זמן. והנה כן הדבר גם ברוחנים. עובר לא מרגיש זמן. עובר לא מרגיש זמן, לכן לא מדדים לו את הזמן. מחשבה היא כמו דבר עוברי, לא מרגישים בזמן. אבל יש בה מלא חידושי צורה. כן, אבל אתה לא מרגיש אותם בגוף כדבר פרטי. ולכן, מצד הגוף, תפיסה הגופנית, שמהפרט אל הכלל, ששם ההשגה שלנו, אי אפשר למדוד את הזמן במחשבה. ולכן המחשבה היא כערף עין. שסכום מסוים של חידושי הצורות, ואפשר לומר המורגשות, הנבחנות לתנועות רוחניות כנל, המשובבות זו מזו בדרך סיבה ומשובב, מכנים אותם בשם זמן ברוחנים. אז זו הגדרה של זמן של רוחני. אז הגדרנו, ועניין קודם ואחר כך פרושו תמיד כמו סיבה ומסובב, שיכולים להיות בית ובעונה אחת. אז אם כך, באות למד ג' הגדרנו מהי תנועה, שכל חידוש צורה אנו מכנים בשם תנועה, ופה הגדרנו זמן רוחני, שכולל בתוכו את הגדרת התנועה, שכך הוא מגדיר אותו. סכום מסוים של חידושי הצורות הנבחנות לתנועות רוחניות. חידושי הצורות הנבחנות לתנועות רוחניות, זה הגדרה של התנועה. מה זה הזמן? הסכום המסוים של אותם חידושי צורות. המסובבות זו מזו, בדרך סיבה המסובב, מכנים אותם בשם זמן רוחני. שמה אני צריך גם המסובבות זו מזו? כדי למדוד איזושהי קשר בזמן. אם אין קשר בזמן, אז אני לא מודד זמן. אני מודד זמן רק בהקשרים של סיבה ותוצאה, שהם נותנים לי רק את הקשר בזמן. זה לא הזמן, סיבה ותוצאה. מהו הזמן? הזמן הוא מספר חידושי הצורה. סיבה ומסובב מראה לי רק את הרציפות שלי, את הקשר בזמן. כדי שזה לא יהיה זמנים שונים. כי למשל זמן של כמה אני אדם טוב יותר, או זמן כמה אני אדם יותר מסודר, שאני מודד את ההשתנות שלי בכמה אני מסודר או מפוזר, או זמן של גדילת הגוף הגשמי שלי, זה זמנים שונים. אני לא יכול למדוד למשל זמן אחד עם זמן אחר, זמנים שונים לגמרי, כי אין ביניהם הקשרים של סיבה ותוצאה. אז אם בן אדם אומר, אבל אני כבר לומד שעתיים ולא הבנתי כלום, כי זמן ההבנה שלך וזמן הגשמי שלך הם זמנים שונים. אתה לא מדד אותם באותה צורה. לפעמים רואים ביניהם קשרים, אבל לא תמיד הם קשורים אחד לשני. ולכן אחד הדברים בחינוך שאנחנו נולדים, שמודדים את הילד גם לפי זמן הנפשי שלו. יכול להיות אדם, לא פעם שאנחנו אומרים שהוא בן 50, 60, 70, ועדיין הוא מתנהג כמו ילד בן 5, שבדברים מסוימים הוא כמו ילד קטן, בדברים מסוימים הוא כבר אדם בוגר. כי הזמנים הם שונים, ואני לא מודד אותם באותם יחסים. אז סיבה ותוצאה, קשר של סיבה ותוצאה, רק מראה לי שזה שייך לאותו הגדרה של זמן, לאותו זמן שאני מודד. יכול להיות זמן אחר, כוכב אחר, מציאות אחרת, מסגרת אחרת של זמן. אז אנחנו מגדירים. מקום, רצון. תנועה, חידוש צורה. דיינו, מעבר ממקום למקום. זמן, מספר המקומות שעברתי, כדי להגיע ממקום אחד למשנהו. אם עשיתי את זה בבת אחת, אז זה זמן. אני קורא לו אחד, אין זמן שם, כי זה נקרא בבת אחת. אבל אם יש זמן, זאת אומרת שיש גם מספר מקומות בדרך שעברתי. ככה אני מודד את הזמן. מספר חידושי צורה. עד כאן רק לגבי הגדרות של מקום, תנועה וזמן. הגדרה של תנועה.
אם זמן בא לבטא את התנועה כפרטים, אז מאיפה יש לנו אפשרות בכלל לעשות תנועה, ואם יש לנו תנועה לפני זמן? זה לא משנה מאיפה יש לנו אפשרות לעשות תנועה. לא על זה מדובר. מאיפה? שמו לך בטריה. מה זה משנה מאיפה היה לך זמן תנועה? זה לא הגדרות שאנחנו מדברים עליהן עכשיו. אז שאלה אחרת, מה קודם למה? תנועה או רגע. לזמן? רק או רגע. זמן? רק רגע. מה שאנחנו כן אומרים, שהיחיד שנותן את כוח התנועה, זה הבורא יתברך. ואם יש באדם אפשרות לעשות תנועה, זה כיצד הבורא שבו פועל. והתנועה הראשונית שנעשתה, היא התנועה של מדרגת בינה. ומשם אני בעצם יכול להתחיל ללמדוד תנועה, כי היא אמרה, אני רוצה להשפיע. היא עשתה חידוש צורה מחוכמה לבינה. מה שכתר עשה, כאילו, חידוש צורה לחוכמה, את זה אני לא מודד. זה דבר אחד מבחינתנו. למה? אין עוד אחרת. אבל מי חוכמה לבינה מתחיל חידוש צורה? כי אמרה, אני רוצה להשפיע המלכות, ואז אני מודד, חוכמה לבד ובינה לבד. אז כוח הבורא נותן את הכוח לעשות חידוש צורה. ואז אני מדוד את חידושי הצורה. תיקון גלובלי של זמן. האם אפשר להצביע לאן זמן הולך? מה משתנה ב... הזמן לא הולך. זמן זה מצב סטטי. תנועה הולכת. הזמן רק מודד את התנועה. התנועה זה תזוזה. הזמן רק מודד את התנועה. זה ערכים טכניים, ערכים סטטיים. לכן כשאני אומר עבר זמן, בעצם אני מודד, זה רק המדידה של התנועה. אז אם הייתה תנועה, ואמרתי שבע, שבע תנועות, שבע ערכים, שבע בחינות של עולם עשייה, אז אמרתי זמן, אמרתי מספר התנועות שנעשו. אבי, נלך על המשל הגשמי. בן אדם שעבר מטר בצעד אחד, ובן אדם שעבר מטר בעשרה צעדים. יש הפרשי זמן ביניהם? בטח. אדם שעבר את המטר בצעד אחד, אין אצלו זמן. כי הוא תכף נהיה בשתי המקומות. או למשל, אם לקח... יש זמן אחד, אבל אם הוא עמד ברגל פה ורגל פה, אין זמן. הוא נמצא בשתי המקומות בית ובעונה אחת. אדם שעבר מהמטר, נגיד, עבר עד החצי מטר, עשה 50 צעדים כדי לעבור עד חצי מטר, אז באותו רגע שהוא עומד ב-50 מטר, הוא כבר שונה מהמקום שהוא עומד בתחילת הדרך, גם שונה מהמטרה שלו. אז אני יכול למדוד זמן. ודאי שיש להם זמן שונה. גם אם שניהם עברו את אותו מרחק? האם המרחק הוא הגדרה של הזמן? לא. אז למה השאלה? אני צריך לראות את ההגדרה. ההגדרה הוא מספר חידושי צורה. זה ההגדרה של הזמן. אז התשובה היא, שאם אחד אין לו חידושי צורה באמצע, אז אין לו זמן. אם יש לו חידושי צורה כל חצי מטר, אז כל חצי מטר יש לו יחידת זמן. אם יש לו כל סנטימטר הרגש, אז כל חצי, וזה הרגשי הזמן. כי ההרגש קובע אם יש שם מלכות או לא. אז אם אין מלכות כל סנטימטר, יש מלכות כל מטר, או כל חצי מטר, או כל קילומטר, אז זה יהיה הזמן שאני מודד אצלו. תבין את הרעיון. בעולם הרוחני הרי אין זמן. אנחנו נתעורר, נגיד, אחרי... נאמר שכולנו עכשיו, נאמר שאתה ורובן נמצאים בחלום. ושניכם מתעוררים, ושניכם ישנתם, נאמר שעה. ושניכם חלמתם חלום, שנסעתם מתל אביב לירושלים. בדרך אתה חלמת על כל השלבים בדרך. והוא מתעורר גם בירושלים, אבל הוא חושב על פחות שלבים בדרך. אתה הרגשת יותר זמן, הוא הרגיש פחות זמן. שניכם עכשיו מתעוררים, ושניכם אין זמן. שניכם נמצאים כבר בירושלים, אחרי החלום. למי עבר יותר זמן? זמן זה רק סוג של הרגש. מצד האמת, שניכם עבר שעה. שניכם גם לא נמצאים בירושלים, ולא בתל אביב. עכשיו אתם יושבים בחדר, אתה מדבר עם ראובן, כמה זמן עבר?
הזמן שעבר תלוי בהרגשה של המתבונן. למה? כי ההרגשה של המתבונן קובעת את מספר חידושי הצורה. ומה הזמן מצד האמת? מצד האמת אין זמן. מצד זמן הכל קרה בבת אחת. אין הפרש זמן מצד האמת. כשנגיע לעולם האמת ונראה שבכלל לא היה זמן, אז נמיד שזה רק הרגשים שלנו בדרך. אבל באמת לא קרה, לא עבר זמן. כן, הוא שואל מה יותר טוב. פחות זמן, יותר זמן. עדיף פחות זמן. האם עדיף בכלל בלי זמן? לכאורה עדיף, אבל זה לא ריאלי, כי בגלל שאנחנו נבראים, אנחנו חייבים זמן. כי אנחנו מודדים מהפרטים אל הזמן, מהפרטים אל הכלל. הכלל הוא חוסר זמן. הגוף יש בו זמן. במחשבה אין זמן. הגוף בנוי מפרטים. היות ואנחנו כבריאה, הגוף ביחס לבורא, אז בבריאה יש פרטים. אם יש פרטים, וצריך את הרגש הפרטים כדי להתפוס את הכלל, אז אחרי שאני תפוס את הפרטים, אני רואה בכלל שלא היה זמן, כי פתאום תפסתי את הכלל. אבל תפסתי אותו דרך הפרטים. אז יהיה הרגש של הפרטים, הרגש של הפרטים והזמן ביחד. והכלל ביחד. אז זה כאילו יהיה זמן ואין זמן ביחד. זה נקרא זמן רוחני. אז יהיה זמן רוחני, שמצד אחד יהיה לי תפיסה של הכל, מצד אחד אני אראה את הפרטים. מה זה בדיוק המציאות הזאת של יהיה זמן ואין זמן, זה אנחנו לא יודעים. מה קובע את הזמן? ככל שהחומר יותר צפוף, יש יותר, לוקח לו יותר זמן להגיע ממקום למקום. יש בו יותר זמן. ככל שהחומר יותר זך, לוקח לו פחות זמן. זאת אומרת, הוא חי יותר בפחות זמן. ככל שהדבר יותר גס, הוא חי לאט לאט. זאת אומרת, לוקח לו הרבה זמן עד שהוא עובר מאותו מקום של אותו דבר שהוא זך, עובר יותר מהר. חומר גס צריך יותר זמן. ככל שצפיפות החומר יותר גדולה, החומר יותר גס. לכן שם צריך לקחת באופן יחסי למשהו זך יותר זמן כדי לעשות את אותו מעבר, את אותו מרחק. בין הטעמים לראש, כי זה גם בטעמים וגם בראש אין מבחינת זמן. אין הבדל. מצד הגוף, בשלב ראשון אין הבדל, לכן שניהם נחשבים למעציל. גם מצד הגוף, זה ראש דה גוף וזה ראש דה ראש. תלוי באיזה מבט אני מסתכל, תמיד תלוי באיזה מסגרת מסתכלים. למשל, אני יכול לומר שיש זמן אחד בטעמים. אבל אין זמן של גוף, יש זמן בין מעבר מראש לגוף. כי עובר ממלכות דה ראש, ועובר את כל התת ראשונות, ומגיע עד מלכות דה גוף. אבל עוד לא פירט אותם בדרך, את המעבר הזה. אז צעד אחד הוא עשה. יש לי שתי שאלות, נראה לי שזו שאלה אחת. מה משנה את התנועה, והופך אותה לתנועה מגושמת? דור מקומה. זאת אומרת, צפיפות החומר. לא, הכוונה לתנועה גשמית. זאת אומרת, מה ההבדל בין תנועה רוחנית לתנועה גשמית? ולמה את ה... גשמית אתה מתכוון למה שאנחנו חווים פה בעולם הזה? כן. כן. והשאלה השנייה, למה אנחנו תמיד מגדירים את הגשמיות כאשליה של זמן ומקום, ולא כאשליה של תנועה? כי הזמן הוא בעצם רק מדידה של התנועה, ואם התנועה היא גשמית, אז ממילא הזמן הוא גשמי. הזמן, הזמן הגשמי הוא התפיסה דרך החושים שיוצרים הפרדה בין הסיבה לתוצאה. קשה לי אפילו להגדיר את זה, אבל המשל אפשר לתת על זה, זה כמו שאנחנו נראה את ההבדל בתוכנית, תסתכל על תוכנית עיר, אתה מסתכל על מפה של העיר, ואתה רואה במפה, פה נמצאת העיר הזאת, פה נמצאת העיר הזאת, מבחינת ההסתכלות על המפה, אין לך, בזמן אתה, כאילו עם עין יכול לעבור מעיר לעיר.
כשאתה צריך לעבור את זה בגוף, אז ההרגש של הגוף נותן לך הפרש של זמן גופני, כי הגוף אתה לא יכול להרגיש, אתה מרגיש דרך הגוף, והגוף אתה מרגיש אותו בכל פעם במקום אחר. אני לא יודע איך להגדיר את הגוף על ידי הגוף, כי בעניין הזה זה מה שאנחנו מרגישים כגשמיות, שהדבר בנפרדות, שאנחנו מרגישים את הזמן כנפרדות. מה זה עולם רוחני דרך זה, זה קשה להגיד, זה אנחנו אולי צריכים להגדיר בשכל מעבר להרגשה. אבל איפה שאנחנו נמצאים זו הרגשה. איך שאנחנו מרגישים היום זה הגשמיות. עכשיו מעבר לזה אנחנו צריכים להתחיל לחשוב בשכל מה זה אומר. אז זה אומר מה לא שאנחנו מרגישים פה, כי אני רוצה להתחיל את ההגדרה מנקודת החיוב שלי. והחיוב שלי הוא חיוב הרגשי. אז בחיוב הרגשי אני מרגיש, איך שאני מרגיש כאן את הזמן, אז זה לא הזמן שצריך להיות ברוחני. לכן דרך זה אנחנו מגדירים את זה. בגלל שאני חווה, דרך תפיסת החושים שלי, שתי מקומות, אז אני חווה בהם שני סוגי הרגשים. ואני מודד את זה בגלל ההרגשים השונים שלי של המקום, דרך זה אני מודד את התנועה. זאת אומרת שהתנועה היא נמדדת על ידי הפרשי הזמנים, והזמן הוא מספר חידושי צורה שאני חש אותם. ואני חש לפי צפיפות החומר שלי. והיות בצפיפות החומר הגשמית שלי היא נקודת הנפרדות, אני רואה שתי המקומות האלה כנקודות נפרדות, ומרגיש אותם כנקודות נפרדות. זו הנפרדות הכי גדולה. לכן למשל, אם אני רואה אותי ואת חברי במקום שונה, אז האהבה שלי אליו דורשת ממני לעשות תנועה אליו. אבל אם הייתי רואה שאנחנו דבר אחד, אני לא מרגיש למשל שאני והיד שלי זה דברים שונים, אז זה דבר אחד אני מרגיש. למה? כי ההרגש שלי הוא הרגש של אחדות בגוף שלי. אבל עם חברי, אני מאוחד איתו. באמת מצד הנשמה. אז למה אני לא מרגיש חבר שלו? אחד איתו? כי ההרגש של הפרטיות שלי גרם לי לחשוב שאני נפרד ממנו. טוב, אולי אנחנו קצת מדברים יותר מדי מזה. עוד פעם. אז מה ההבדל בין זמן גשמי לזמן רוחני? זמן גשמי מה שאנחנו מרגישים, שעובר לנו זמן, בהשתנות השמש, בהשתנות מקומות של החוויה הגשמית. אם תרצה להבין מה זה זמן רוחני, כך נאמר, הזמן הכי קצר שאתה מכיר. נאמר רק, כדוגמה, ששנייה זה הזמן הכי קצר שאנחנו מכירים. או על פי שנייה, מה שאתה רוצה, לא משנה לי מה. ואז אני אומר לך, תשמע, כל מה שאתה מכיר בשיטה אלפי שני, כל מה שקרה בכל העולמות כולם, לא בעולמות רוחניים, העולם הגשמי, הכל זה בשנייה הזאת, הנה, קיים. זה לא שעכשיו, או באלפית שנייה, הכל קיים שם. ועכשיו אני יכול למדוד זמן רוחני. עכשיו אני רוצה למדוד זמן רוחני בזמן הזה, אני בכלל לא מודד בזמן שמדעתי בצורה הגשמית, אלא מה אני מודד? סיבה ותוצאה, שמכנת הזמן הגשמי קיימים בעת ובעונה אחת, קצת הזמן הגשמי. אותו דבר דומה ליחס בין אין זמן ליהיה זמן ברוחני. שבמה זה נמדד? אם יש מלכויות נפרדות או שאין מלכות. אבל הזמן הגשמי, אם כך, הוא מוגדר כמלכות שהיא נפרדת לגמרי, שהיא רק נקודה. ורק כנקודה, אין קיום כזה של רק נקודה. אז זה כאילו איזשהו עיוות שאני מודד רק נקודות נקודות. ואז אני לא מודד רצף. ובגלל שהזמן הרוחני נתן לי רצף ונקודות בתוך הרצף אני רואה, אז אין לי זמן גשמי. זמן גשמי מראה לי דברים נפרדים. אני רואה אותו רק כנקודות, ונקודות לא קיימות באמת מצד עצמם. אז אומרים, תמדוד נקודות, ובזמן הרוחני אני לא מודד נקודות. אני מודד סיבה ותוצאה שקיימים מצד הזמן הגשמי בעת ובעונה אחת. למה אני מגדיר את זה על ידי הזמן הגשמי? כי זה מה שאני מכיר. אבל לך, ברוחני זה כמו סיבה ותוצאה. אז מה זה זמן גשמי? באמת הוא לא קיים, אני לא יודע להגדיר אותו. אני יודע להגדיר אותו על פי מה שאני אומר לך ברוחני, אין את זה. עוד למד ו. סליחה, עוד למד ה. פרק י. כל החומר המיוחס לנאצל הוא הרצון לקבל. מה שיש בו יותר מזה, מיוחס למעציל. צריכים לומר שכל ישות היא ישות מורכבת מרצון לקבל שהוא צד הבורא וכן מצד הבורא שבנברא.
אין מציאות שהיא רק נברא בלי צד הבורא שבו. ודע כי מבחינת הרצון לקבל שבו נאצל שנתבהר היטב שהוא הכלי שבו, תדע שהוא גם כן כל החומר הכללי המיוחס לנאצל, באופן שכל הישות זולתו, דיינו זולת הרצון לקבל, מיוחס למעציל. אין משהו שהוא מחוץ לרצון לקבל מבחינתנו. זה לא שיש בורא, יש רצון לקבל, ויש עוד כל מיני דברים כמו מלאכים, אולי שדים, אולי כל מיני דברים אחרים. אין שום דבר יותר. הבריאה היא רצון לקבל. ממנה, מהרצון לקבל הזה, יש עוד הרבה התפרטויות, אבל הכל רצון לקבל. זה החומר של הנצר. כותרת שאלות למדבר. הרצון לקבל הוא צורה ראשונה של כל מהות. למה הוא קורא לצורה ולא חומר? כי גם את הרצון לקבל תופסים דרך צורה שהיא הצורה בלואה וחומר. וצורה ראשונה אנו מגדירים בשם חומר. זאת אומרת, מה אני קורא חומר? לצורה הראשונה שניתנה מלמעלה, שנקרא צורה שבה על מנת לקבל. משום שאין לנו השגה במהות, איך אני אדבר על הצורה לבד, בלי החומר. עוד למד דבר. אף על פי שבחינת הרצון לקבל מובן לכאורה, למקרה ולצורה במהות, ואיך תופסים אותו לחומר המהות, אז הוא אומר ככה, זו השאלה. אם אתה אומר לי שהרצון לקבל הוא איזושהי צורה שאני תופס במהות ואת המהות אני לא יכול לתפוס, אז איך אני תופס אותו לחומר של המהות? זה הרי הצורה של המהות, זה לא חומר של המהות. אז למה אתה אומר שהרצון לקבל הוא צורה של המהות? אומנם כן, גם במהויות הסמוכות לנו שדרכנו לכנות הצורה הראשונה שבמהות בשם החומר, הראשון שבמהות. זאת אומרת, איך שאני תופס אותו מלכתחילה, אני אומר שזה החומר. אבל זה באמת החומר? לא. זה הצורה הראשונה שאני יכול לתפוס בחומר. במהות. ואז אני קורא לו חומר. שאני לא יכול לקרוא למשהו בלי להשיג אותו. וההשגה היא תמיד בצורה שבו. והצורה שבחומר היא הדבר שאני תופס. לכן אני קורא לו חומר. אבל אם זה היה רק את מהות החומר, לא הייתי יודע מה זה. אין לו שם. משום שאין לנו השגה ותפיסה כלל וכלל בשום חומר, כי כל היחושים שלנו אינם מוכנים לזה. להיות המראה והשמיע והריח והטעם והמישוש מציעים לשכל עיוני רק צורות באלמה. עברנו לעמוד כף זין. של מקרה המהות. אז מה אני תופס בעזרת החושים? רק מקרים שעוברים על החומר, לא את החומר עצמו. חומר עצמו מחוץ לי, ומה שאני תופס זה רק את הצורה שיש בו. המצטיירים אותם מקרים על ידי שיתוף פעולה עם החושים שלנו. אני לא יכול לתפוס, למשל, את ראובן שעומד מולי בלי שאני מערב את החוש שלי והפירוש שלו בתפיסה שלי אותו. אבל מה זה ראובן? מי זה חומר ראובן? אני לא יודע. אם ניקח אפילו את האטומים הקטנים, המיקרוסקופים, אשר ביסודות הראשונים שבאיזו מהות, הנפרדים על ידי מלאכת הכימיה, הלא גם הם אותם אטומים ראשונים הכי קטנים, שלא תגיד, אולי זה החומר, זה לא מתחלק, זה האטום. אומר לה, גם זה, גם האטום, גם החלקיק הכי קטן שאתה תרצה לקחת, הוא גם רק צורה של התפעלות אותו חומר. וזה לא יעזור לך גם אם תעשה שפורפרת קוונטית, או שפורפרת שאתה יכול להריץ אפילו אלקטרון במהירות C, ואתה רוצה להגיע לחומר הכי קטן שזה החומר. אין דבר כזה. כי תמיד אתה רואה את הצורה ולא את החומר. את הצורה ואת... שהיא המקרה של החומר. אז אומר הלא, גם המה, אותם מקרים אינם אלא צורות באלמה
שמצטיירות כן לעיניים, או ביתר דיוק שהם ניכרות ונמחנות לא על ידי דרכי הרצון לקבל ולהתקבל. לא? לנו, כן. שהם הניכרות ונמחנות לנו על ידי דרכי הרצון לקבל ולהתקבל. שאנו מוצאים בהם, שעל פי משפט הפעולות הללו, אפשר להבחין בהם ולבודד האטומים האלו למיניהם. יוצא שכל הגדרת דבר בעולם יהיה רק על פי הרצון לקבל, שהוא המשכה. ולפי היכולת לקבל, שזה תלוי במסך ובתיקון. ההגדרה של הדברים על פי הכלל היא הגדרה דומה. דיינו שכל דבר נמדד על פי התרומה שלו לכלל ולא על פי הפרטיות שלו, כי הכלל תופס אותו. אז עוד פעם, מה הוא אומר לנו בפנים? הם הניכרות ונבחנות לנו על ידי דרכי הרצון לקבל ולהתקבל, לא על ידי המהות אלא על ידי מקרי המהות. איזה מקרים אנחנו רואים במהות לקבל ולהתקבל, שהם נקראים מקרי המהות. אשר על פי משפט הפעולות הללו אפשר להבחין בהם ולבודד האטומים האלו למיניהם, עד לבחינת החומר הראשון של המהות ההיא. והרי גם אז הם רק כוחות שבמהות, דהיינו צורה שהם הרצון לקבל ולהתקבל, ולא חומר. והנחה מוצא אשר גם בגשמיות אין לנו מוצא אחר להבין את החומר הראשון, זולת בהנחה שהצורה הראשונית היא החומר הראשון, על סי כל שאר המקרים והצורות הבאים אחריה, כמו המפץ הגדול. ואין צריך לומר שבעולמות העליונים, אשר כל מוחשי ומדומה אינו נוהג שם, ששם כל מה שבא בעולם הרוחני בא מהרצון לקבל, מצורת ההתפעלות של הרצון לקבל, לא מעצם הרצון לקבל, מצורת ההתפעלות שלו. ולכן רק על פי מקרה המהות כך אנחנו תופסים את הדברים. הדברים האלה שנתן לנו פה השיעור הזה, מאות למד ג', הם דברים מאוד מאוד מופשטים, מאוד מאוד קשים, ויש לדבר עליהם עוד הרבה, אבל בעיקר לדבר על איך הם משפיעים על דברים אחרים, ואז לאט לאט לחקור בהם. היום נתנו את ההגדרות שלהם, נתנו את ההגדרה של זמן, של תנועה, סליחה, קודם כל של מקום, של תנועה, של זמן, ואמרנו גם שהחומר שנקרא רצון לקבל לא יכול להתאפס אלא דרך המקרים שלו, דרך הצורות, שהצורות מבטאות את המקרים. שאלות חזרה. שאלה ראשונה, הגדר את המושג מקום. שאלה שנייה, הגדר את המושג תנועה. שאלה שלישית, הגדר את המושג זמן. שאלה רביעית, מה ההבדל בין אין זמן לזמן רוחני וזמן לבין זמן גשמי? שאלה רביעית, חמישית, שאלה חמישית, מדוע לא ניתן לתפוס את החומר מצד עצמו? מה כן ניתן לתפוס? והאם זה נוהג רק ברוחניות או גם בגשמיות? הסבר ונמק. סיימנו מסיעת הדשמיה חלק א', תורת השם אחר שאלות ותשובות של חלק א', ולאחר מכן נתחיל בעזרת השם חלק ב'.